שלום לכל הצופים בבית, פרשת השבוע, פרשת ויחי. ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, ויהי ימי יעקב שני חייו, 7 שנים ו-40 ומעט שנה. הפסוק הזה אומר דורשני, ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, פותח בויחי, ואחרי זה ממשיך ויהי ימי יעקב שני חייו. כבר אמרת ויחי, למה אתה לא אומר מראש, ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, וזהו. למה צריך לכתוב כמה היו שני חייו? מה המשמעות בזה? כדי להבין, אנחנו צריכים לעמוד על המושג חיים, וכאשר אנחנו נבין אותו, הפסוק הזה יובן בצורה נפלאה. ועל זה תהיה נסובה שיחתנו היום. המושג חיים. בפרשה הקודמת, אנחנו מתוודעים למושג הזה כמה פעמים. המלבים שם נותן הסבר שמאיר את עינינו בהבנת המושג חיים, וזה פותח צוהר להבנת הפרשייה שלנו. בפרשה הקודמת ראינו, ויאמר פרעה אל יעקב, כמה ימי שני חייך? יעקב בא לפני פרעה, הוא כעת מגיע מארץ כנען, האבא של יוסף, והנה הוא רוצה לפגוש אותו. הוא פוגש אותו, רואה אותו זקן, ושואל אותו, כמה ימי שני חייך? ויאמר יעקב אל פרעה, ימי שני מגוריי, 30 ומעט שנה. מעט ורעים היו ימי שני חיי, ולא השיגו את ימי שני חיי אבותיי בימי מגוריהם. אתם שמים לב מה קרה כאן? פרעה שאל שאלה קצרה, שהתשובה עליה קצרה, ויעקב עונה לו בדרשה, כמה ימי שני חייך? 130 שנה, זהו, נגמר. מה כל הדרשה הזאת? ימי שני מגוריי, 30 ומעט שנה, אני שאלתי ימי חייך, ואתה אומר לי מגוריי, זה עוד דבר שצריך הבנה. 30 ומעט שנה, מעט ורעים היו ימי שני חיי, פה פתאום הוא חוזר לימי שני חיי, קודם דיברת על מגוריי, ולא השיגו את ימי שני חיי אבותיי בימי מגוריי, מי שאל את ימי שני חיי אבותיך? וגם למה כל העניין הזה? כמה ימי שני חיי? 130 שנה, זהו. אומר המלבים, שנות חיי האדם, למה באמת ניתן לקרוא שנות חיים? אלה השנים שבהם האדם חי ברוחניות. אלה הם באמת השנים שהאדם עובד בהם את בוראו. יש לו חיים רוחניים. לאדם כזה אנחנו קוראים חי. ימי חיי האדם שבהם הוא חי, תסלחו לי על ההשוואה, אבל כבהמה, ואני לא מתכוון חלילה להעליב, אלא רק במציאות הזאת שבהמה חיה. למה? ככה, זהו, שמו אותה פה. היא חיה, זורמת, נהנית מהחיים עד כמה שהיא יכולה. יש לה תפקיד, יש לה... לא, היא לא, לא, לא שמעה על דבר כזה. אדם שחי כך, חי חיי גשמיות. חיים שאין בהם רוח, שאין בהם חלק נפשי, רוחי של האדם, חלק של הרובד העליון יותר, אלא הם חיים בהמיים. רשעים אומרים חז"ל בחייהם קרויים מתים, בו בזמן שצדיקים במיתתם קרויים חיים. הרשע זה האדם שעושה עוולות, שעושה עבירות, הוא אולי חי. אתה שואל, דיברתי איתו היום. אומרים לך כן, אבל דע לך הוא נקרא מת. למה? עוד פעם, חי זה על החלק הרוחני שבאדם. כשהאדם ממלא יהודו חי חיים רוחניים, אני יכול לקרוא לו חי. כאשר אדם חי חיים בהמיים, גשמיים, הוא לא בגדר חי. שימו לב מה אומר לו יעקב. כאשר הוא שואל אותו, כמה ימי שני חייך? אומר לו יעקב, תדע לך, אני חייתי שני סוגי חיים. יש לי חיים שהם חיים רוחניים, ויש לי חיים שעל פי התפיסה של יעקב, הם לא היו מספיק רוחניים, איך שהוא ראה חיים רוחניים. ולכן הוא עונה לו, ימי שני מגוריי, 30 ומעט שנה. זאת אומרת, אם השאלה שלך היא שאלה, כמה זמן אתה נמצא בתבל, כאן, על הארץ, כמה זמן אתה גר פה, אז זה לא שני חיי. אז אני אדייק יותר, ימי שני מגוריי, אתה בטח מתכוון לשאול, ימי שני מגוריי, 130 שנה. זה אומנם ימים שגרתי פה, אבל קשה לי לומר שחייתי בהם. קשה לי לומר שאלה הם היו חיים רוחניים.
פרעו לא כל כך מבין את הניואנסים, ולכן פרעו קורא לכולם שנות חיים, כמה שני חייך. יעקב מתקן אותו, אומר לו, לא, לא, שני מגוריי היו 130 שנה, אבל אם אתה רוצה לדעת כמה היו ימי שני חיי, אז על זה אומר לך בצער, ימי שני חיי, מעט ורעים היו ימי שני חיי, לא השיגו את ימי שני חיי אבותיי. אבותיי הספיקו להשיג רוחניות, אבותיי הספיקו להשיג מעלות. הם היו יושבים בנחת, אבל אני הייתי אצל לבן, עברתי צרות, נרדפתי מעשיו, כל פעם היה לי בעיה אחרת. נחת לעבוד את השם, חיים רוחניים, לפי איך שיעקב ראה את הדברים, זה מה אגיד לך, לא השגתי. מגוריי כן, גרתי פה, אבל חיי מעט ורעים, ולא הגיעו לימי חיי אבותיי. לפי זה עכשיו נעמוד על הדו-שיח בין האחים לבין אבא, כאשר הם חוזרים מיוסף. הם מבשרים לאבא שיוסף חי, ויגידו לו למור, עוד יוסף חי, וכי הוא מושל בכל ארץ מצרים. ויפוג ליבו, כי לא האמין להם. הוא לא מקבל, קשה לו להאמין שהדברים נכונים. זה תמוע מאוד. הגמרא אומרת, אדם לעולם לא ישקר בדבר שמיד עתיד להתגלות. אני אספר לך סיפורים, אשקר אותך בדברים שלא תוכל לבדוק, בדברים שתבדוק רק מאוחר מדי. אני לא אשקר אותך בדבר שעכשיו אתה רואה שמה שאני אומר זה שקר. איך ייתכן שהאחים יבואו ויספרו לאבא סיפור בדוי שיוסף חי, ובזמן שבדיעת כזה סיפור הרי בעצם הם יורים לעצמם ברגל, כי אתם אמרתם לי שהוא מת. ועכשיו פתאום אתם בודים סיפור שהוא חי, אז אתם רק מזיקים לעצמכם, לא יעלה על הדעת. אז למה יעקב לא מאמין להם? מה, אתה באמת חושב שהם משקרים אותך? לא יעלה על הדעת. ועוד להתעלל ברגשות של מי? של אדם זקן שאיבד את הבן שלו 22 שנה, לספר לו סיפור שהבן שלו חי ולהתעלל ברגשותיו? עד כדי כך יעקב חושד בשבטים, בבנים שלו, שזה מה שהם יעשו לו, שהוא לא מאמין להם? וידברו אליו את כל דברי יוסף אשר דיבר עליהם, ויער את העגלות אשר שלח יוסף לשאת אותו, ותחי רוח יעקב אביהם. הם מספרים לו עוד פרטים? לא רואים שבזה הוא השתכנע. ויער את העגלות אשר שלח יוסף לשאת אותו, הוא רואה, הנה יוסף שלח עגלות כדי להביא אותי. ותחי רוח יעקב אביהם. זהו, טוב, בסדר, אני מקבל, אני מאמין. ויאמר ישראל רב, עוד יוסף בני חי, אליך ואראנו בדרך אמור, בטרם אמות. יוסף חי, עכשיו אני יודע, עכשיו אני מאמין. מה השתנה? מה ראית עכשיו? איזה מידע התברר לך בינתיים שעכשיו אתה באמת מקבל את הדברים? לפי היסודות שהקדמנו זה מובן נפלא, תראו כמה עומק. הם אומרים לו, עוד יוסף חי. מה הסברנו? מי נקרא חי? אדם שחי חיים רוחניים, אדם שבאמת נמצא בדרגה, אדם שעובד השם, ממלא ייעודו, הוא נקרא חי. עוד יוסף חי? במלוא מובן המילה, בצדקותו, לא מאמין לכם. ויפוג ליבו כי לא האמין להם. אני מאמין לכם שיוסף קיים, ייתכן. אבל להאמין לכם שהוא חי רוחנית, איך ייתכן? הרי יוסף וחן היה במצרים. מצרים נקראת ערוות הארץ, מקום של טומאה, של עריות, של עבודה זרה. איך ייתכן יוסף, נער יפה תואר, איך ייתכן שישרוד בכזה מקום ועדיין יישאר בצדקותו? אבל כאשר הוא רואה את העגלות, העגלות, למה הוא שלח לי דווקא עגלות? אומרים חז"ל, יוסף התכוון להזכיר לו, אבא, הלימוד האחרון שלמדנו בצוותא היה פרשיית עגלה ערופה. סוגיה מסוימת בתורה. יוסף עדיין ראשו מונח בלימוד האחרון שלמדנו. אדם גשמי, חומרי, זה לא הדברים שהוא יזכיר לי. הוא יגיד לי מה אכלנו בארוחת בוקר כשהוא עזב פה את המקום. זה יהיה אולי סימן שאזכור אותו. אבל אם הוא נותן לי סימן רוחני, סימן שיוסף הוא אדם רוחני. אדם רוחני שייך לקרוא לו חי. עכשיו אני מאמין לכם. עכשיו אני מאמין לכם, ולכן ותחי רוח יעקב אביהם. עכשיו אני מקבל. עכשיו חוזרת אליו רוח הקודש. ועם רוח הקודש יוסף כבר, יעקב מסוגל לראות שבאמת יוסף חי. עם רוח הקודש רואים הכל.
ולכן מה מיד הוא מכריז? עוד יוסף בני חי. עכשיו אני יודע שהוא חי. במשמעות, במלוא המשמעות של המילה חי. חי רוחנית, חיים של תורה, חיים של קדושה. לא חיים בהמיים, ארציים. עכשיו אני יודע, אחרי שבתחי רוח יעקב אביהם, חוזרת אליו רוח הקודש, אז הוא באמת כבר מסוגל להכיר בזה. הוא רואה, יוסף בני חי. חייתה רוחו של יעקב. ותחי רוח יעקב אביהם. ולכן תשימו לב, בהתחלה כתוב, ותחי רוח יעקב אביהם, ואחרי זה, ויומר ישראל, עוד יוסף בני חי. אתם יודעים, בתורה לפעמים נקרא יעקב, יעקב, ולפעמים ישראל. במה הדבר תלוי? אומרים המפרשים, יעקב סימן של עקבה, סימן של עקב, נמוך, תחתית. ישראל סימן של שררה, שרים, חשובים, גדולים. בהתחלה יעקב היה במצב מדוכדך, במצב שרוחו שפלה. איפה הבן שלי? מה קורה איתו? האם עוד שומר על צדקותו? אבל לאחר מכן חוזרת אליו רוח הקודש. ותחי רוח! מתי בן אדם חי? כשיש לו רוחניות, כמו שהסברנו. אז מיעקב הוא הופך להיות ישראל. ויומר ישראל עוד יוסף בני חי. עכשיו אני יודע. אני עכשיו ישראל, אני כבר רואה. אני בדרגה רוחנית גבוהה. עכשיו אני מסוגל להרגיש. אני עכשיו מסוגל לחוש. יוסף עוד חי. אם הוא חי, נחה דעתי. ויומר ישראל אל יוסף, אמותה הפעם אחרי ראותי את פניך כי עודך חי. זה כבר במפגש. כאשר נפגש יעקב עם בנו יוסף, הוא אומר לבנו אמותה הפעם, אחרי ראותי את פניך, כי עודך חי. ראותי את פניך, אז עודך חי. למה הכפילות? לפי מה שהסברנו זה נפלא. ראותי את פניך, יכול להיות שראיתי את פניך, אבל אתה מת מבחינה רוחנית. אבל אני הרי מסתכל בפניך, ואני הרי רואה שאתה חי, במלוא מובן המילה של חי, חי חיים רוחניים. אומר יעקב, אם ככה אני יכול למות בנחת. אני יודע שבניי כולם צדיקים, כולם יראים. הוזהרתי שאם יהיה לי בן שיסטה מן הדרך, לא אזכה לראות פני שכינה. אבל עכשיו שאני רואה שאתה עדיין חי במלוא מובן המילה, עכשיו אני רגוע. אני יכול להיפטר מן העולם בנחת ובשלווה. אחרי ההסבר הנפלא הזה, נבין את השאלה שיוסף שואל את האחים כאשר הוא מתגלה להם. אומר להם יוסף, אני יוסף. אני יוסף אחיכם אשר מכרתם אותי מצרימה. אבל יש לי שאלה אליכם. תגידו לי, העוד אבי חי? תגידו לי, אבא עוד בחיים? השאלה הזאת לגמרי תמוהה. מה זאת אומרת העוד אבי חי? הרי כשאנחנו נכנסנו עכשיו, עוד לפני שהתגלית לנו, אתה שאלת אותנו מיד, השלום לאביכם הזקן? ומה אמרנו לך? שלום, הכל בסדר. ולא רק זה, יהודה בא לעורר רחמך, איך אתה לא מרחם על אדם זקן שלקחו לו את הבן שלו, אז אתה מבין שמדובר באדם חי. אז למה עכשיו כשאתה מתוודע אליהם, אתה אומר, רגע, רגע, אבא עוד חי? אז אמנם אפשר לתרץ תירוץ שטחי ולומר, שיוסף חשב, אולי רימתם אותי, אולי כל הסיפור שסיפרתם זה שהתעוררו רחמיי ואני באמת אהיה מוכן לשחרר את אחיכם, אבל אולי זה לא באמת שהוא חי, ועכשיו הוא בא לשאול, עכשיו תגידו את האמת, הוא באמת חי? אבל קשה להבין את הדברים כך, כי באמת היה ניכר על פניהם שהם מדברים על אבא שהוא קיים, על אבא שהוא חי. אז איזה אינפורמציה יכולה להתחדש עכשיו שיוסף שואל, העוד אבי חי? לפי מה שהסברנו, כפתור בפרח. הרי בעצם כשהם אמרו לו מראש, הם אמרו לו, השלום לאבינו הזקן? כן. מה הפירוש? אתה רוצה לדעת, יוסף, אבא שלנו קיים עלי אדמות? כן, הוא קיים. חי, נושם, הוא בכנען, הכל אצלו בסדר. אבל יוסף לא בזה מתעניין. יוסף שואל, העוד אבי חי במלוא מובן המילה של חי? דהיינו, האם נסתלקה ממנו רוח הקודש? שהרי אנחנו יודעים שחיי הצדיקים מבלי רוח הקודש חשובים כמיטה. ורוח קודשך אל תיקח ממני, מבקש דוד. אז אם כן תגידו לי, כל התקופה הזאת, מסכן אבא, הוא חי?
או שהוא חי חיים של מת במשך 22 שנה. חיים שטובה מהם המיטה, כי אלה לא חיים רוחניים, אלה לא חיים עם הריבונו של עולם, אלה לא חיים ברוח הקודש. האם לא נפגמה מעלתו וגדולתו של אבא? בעקבות צערו, בעקבות דיכאונו, הרי ליעקב אבי חיים שאינם רוחניים. הם חיים של צער, הם חיים של סבל, הם חיי בהמה חלילה. אז עוד אבי חי? נפלא ביותר. בואו נחזור לפרשה שלנו. שאלנו, יעקב חי הרי 17 שנה, ואחרי זה אתה אומר לי כמה היו ימי שני חייו. מה זה הכפילות הזאת? התשובה היא, ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. אתה רוצה לדעת כמה זמן באמת חי יעקב אבינו? 17 שנה. באמת 17 שנה אלה היו ימי יעקב, זה השנים שיעקב אבינו חי באמת. למה? כי אחרי 17 שנה פגשתי את הבן שלי, חזרה אליי באותם 17 שנה, חזרה אליי רוח הקודש. אלה הם החיים האמיתיים, חיים עם הריבונו של עולם, זה נקרא חי באמת. אז ויחי יעקב 17 שנה. אבל שתדעו, לא רק ה-17 שנה האלה, היה לי יעקב עוד 17 שנה, שגם בהם הוא היה נחשב חי. אתם יודעים מתי? אלה היו ה-17 שנה עד שמכרו את יוסף. אלה היו ימים טובים של יעקב. וישב יעקב ישב בשלווה. 17 שנה יעקב שלב. אז יש לו 17 שנה בהתחלה, לפני שנמכר יוסף, 17 שנה בסוף, אחרי שמתגלה יוסף, אומרי לך, ויחי יעקב, אתה יודע כמה בסך הכל הוא חי? 17 שנה. 17 שנה בהתחלה, 17 שנה בסוף. אלה הם חיים אמיתיים. אלה הם חיים רוחניים. רוח הקודש שורה עליו, הוא נמצא בדרגה רוחנית גבוהה. אלה הם החיים האמיתיים. אבל דע לך שבאמת היו שנים אחרות. ויהי ימי יעקב שני חייו, 7 שנים ו-40 שנה, אתה רוצה לדעת כמה הוא חי? חיים ארציים, גשמיים, במושגים של יעקב, ביחס ליעקב אבינו. כמה? על זה הוא מספר לך, 7 שנים ו-40 שנה, 147 שנה, אבל לא על זה אנחנו מדברים. כשאני רוצה לדבר כמה הוא חי באמת, זה היה רק 17 שנה. 17 שנה, אלה הם החיים האמיתיים שלו. וזה אגב רמוז במילה ויחי. ויחי בגימטריה, י' וי' זה 20, ח' זה עוד 8 זה 28, ועוד ו' 6, 34, 17 ועוד 17, גם זה 34. ויחי יעקב, כמה זמן יעקב היה חי? סך הכל כמניין ויחי, 34 שנה, כל שאר הזמן קשה לקרוא להם חיים ביחס ליעקב אבינו. מה הם חיים? מה החשיבות של רגע בחיים? סיפר הרב זילברשטיין, מעשה באישה זקנה, אישה שסבלה סבל רב, אישה שכבר הגיעה למצב שבו כל אדם היה אומר, קצתי בחיי, שכבה בבית החולים, במחילה מכבודכם, גם צרכים, היו צריכים להחליף לחיתולים, מצב שאף בן אדם לא היה מסוגל לסבול אותו במשך זמן רב. והנה, יום אחד הגיעו רבנים, משלחת חשובה, אנשים חשובים לבקר בבית החולים. ביניהם היה המהר"ל דיסקין. המהר"ל דיסקין היה אחד מגדולי הדור, אם לא הגדול שבכולם. והוא בא בין השאר גם לבקר אותה. ואז היא אומרת לו, רבי, תברך אותי. תברך אותי. טוב. מה אישה כזאת יכולה לברך? הוא חשב שבטח היא מבקשת שהוא יברך אותה שתוכל לצאת מן העולם מה שיותר מהר. אבל לא. היא אומרת לו, תברך אותי שאאריך ימים. מה? אני שומע טוב? היא לא הפכה להיות סנילית? זה מה שבן אדם במצבה מבקש? הרב שידע מה המצב שלה שואל אותה, תגידי לי, מה צריכה אריכות ימים? מה ייתן לך אריכות ימים במצב שלך? את לא נהנית, לא מאוכל, לא משתייה, לא מהחוץ. את תקועה כאן בתוך מיטה, במצב שבו את צריכה לצפות כל הזמן שמישהו יבוא וידאג לך ויחליף לך ויסדר אותך. הלאלה קראת החיים? מה אלה הם חיים? ואת עוד רוצה אריכות ימים כזאת? את רק סובלת. אומרת לו אותה אישה, כן, נכון, הרב צודק, באמת קשה לקרוא לחיים שלי חיים.
אבל פעם בשבוע, ביום שישי, מגיעה לכאן אישה שרוחצת אותי כמו שצריך, מנקה אותי כמו שצריך, ואז אני במשך כמה שעות יכולה לקחת תפוח ולהגיד, ברוך אתה השם, אלוקינו, מלך העולם, בורא פרי העץ. כדאי לי כל הסבל של כל השבוע בשביל הרגעים הבודדים האלה שאני יכולה לעשות נחת רוח להשם יתברך. אז כל חיי הסבל כל השבוע שווים בשביל רגע אחד של חיים אמיתיים, רגע אחד של חיים רוחניים, של לקחת משהו ולברך את השם יתברך. אחים יקרים, יש ביטוי שכולנו מכירים, ביטוי אצל החבר'ה, מחפשים איך להרוג את הזמן. הם לא יודעים, אבל הם צודקים מאוד. כי באמת כל דרך איך לבזבז את הזמן, זה דרך איך להרוג את הזמן. להרוג את הזמן זה ממש מיטה. כי מי נקרא חי? מי שהחיים שלו רוחניים. אם לא, אז כל רגע שעבר הוא פשוט רגע מת. הוא רגע שאין לו משמעות. הוא רגע שאין לו קיום. אני יכול לקחת רגעים מעכשיו ולהפוך אותם לנצח. איך? קיימת מצווה. ברכת ברכה, למדת, עשית איזשהו מעשה חסד, לקחת את הרגע, הפכת אותו לנצחי. לקחת את המוות והפכת אותו לחיים. כי הרי כל רגע שעבר, מת עוד רגע. אבל אם אני ברגע הזה עשיתי דבר חיובי, אז אני החייתי את הרגע הזה, השארתי אותו נצחי. אלה הם החיים האמיתיים. החיים האמיתיים זה כמה זמן בן אדם באמת ניצל לצורך הרוחניות שבו, לא לצורך הבהמיות, החלק הגשמי, החומרי של האדם. מסופר שאיזשהו רב פעם הגיע לעיירה מסוימת, והוא עבר דרך בית הקברות, והוא ראה שם מצבות. מצבות מאוד משונות. מצבה אחת הוא ראה, פלוני, חי, נפטר בגיל 17. מצבה שנייה, 22. מצבה אחרת, בגיל 12. מצבה רביעית, בגיל 34. זה כבר האדם שחי חיים ארוכים. הוא ניגש לעיירה ואמר להם, תגידו לי, מה זה, ארץ אוכלת יושביה? מה קורה פה? איך ייתכן פה שאנשים מתים בקיצור ימים? אז אמרו לו, לא, לא. אנחנו כותבים על המצבות כמה זמן באמת האדם חי. האדם חי 70 שנה, מה זה 70 שנה? מה נשאר לך מה 70 שנה? מה, מחשבים לך מה שאכלת ושתית וישנת ו... מה נשאר מזה? כמה זמן למדת תורה? כמה זמן קיימת מצוות? כמה זמן התפללת? כמה זמן העברת מפה לשם? תחשבן את זה. לכמה הגעת בסוף? 12 שנה? אז חיית 12 שנה. את זה אנחנו רושמים על המצבה. מה נרשום? כמה זמן הוא אכל סטייקים? את מי זה מעניין? מה שחשוב באמת, כמה זמן הוא חי? אלה ימי שני חיי יעקב. דע לך, מה הם נקראים הימים האמיתיים? מה הם נקראים הימים שבהם האדם חי? זה אותם 17 שנה שיעקב היה עסוק בתורה, בעבודת השם, שיש לו רוח הקודש הנמצאת וחופפת עליו צמודה איתו. אלה הם החיים האמיתיים. יסייע לנו הקדוש ברוך הוא שנזכה לחיות חיים אמיתיים, חיים שיש בהם אהבת תורה, גמילות חסדים, חיים שבהם כל רצוננו ושאיפתנו זה להתחבר לריבונו של עולם, ולזה נוכל לקרוא חיים. אני מאוד מודה לכם על ההקשבה, המשך צפייה מהנה וכל טוב.